גם ככה לא נעלם. אופס. נו. זה מלחיץ עוד לפני שהם משחקים. סטארט גיים. טוב. איפה הוא? איפה הוא? למה לא רואים אותו? אוקיי. רגע, ישר. תלכי ישר. אני מנסה. אל תלכי לצד, למה את הולכת לצד? אני לא יודעת. אני הולכת לאן שאת מסובבת אותי. אני לא מסובבת אותי. את כן מסובבת. את רואה סובבת אותי לעץ. אל תחבי את הפנס. זה הדבר הכי גרוע לעשות, זה סלנדרמן. את רוצה שאנחנו נמות? כן, זה יהיה מצחיק. מה מצחיק בלראות את סלנדרמן ולמות? בואי נראה מה מאחורינו. אני לא מסתכל. אז תעצמי עיניים רגע. לא. כוסים שלה. בבקשה. לא. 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 חפשי פתק, עושים אמא שלה. אבל אין, אנחנו צריכות להגיע לבניין. בואי נחפש בניין. אנחנו מחפשות. טוב. הוא אמור להיות איפשהו על השביל, הם הלכו על הדשא כי הם מפגרים. זה באמת נשמע כאילו מישהו פה אוכל צ'יפס. כן! נו הולך על דשא ועושה רעשים כאלה, באמת, נו. טוב, תסתכלי אחורה. את בטוחה? אני חושבת. אוקיי. זה היה כאן. לא. אוקיי, איפה אתה? סנדרמן? סנדרמן! הוא לא בא. הוא פשוט לא רוצה אותנו, כן? אני חושבת שהוא זה שאוכל את ראיתי שם גדר. אין לנו מה לעשות עם גדר. תמיד היא הייתה שם, תמיד היא תהיה שם. לדעתי הוא זה שאוכל את לדעתי הוא זה שאוכל את הצ'יפס. כן, באמת, הוא פשוט אוכל את הצ'יפס, הוא מסתכל עלינו. אני נהנה לראות אתכם הולכות. מפגרות, אתן מחפשות אותי, אני אוכל צ'יפס. טיפשה. אני הטיפשה, הוא זה שאוכל צ'יפס. מפגרים. נו, שיקרה משהו. שלא יקרה, סתמי! אני רוצה להגיע לבניין, למשהו, לא יודע, אוקיי, זה לא השביל, עץ. אוקיי, כרגע. עץ. לא. כלום פה לא קורה. זה משחק נורא. הם הלכו חצי שעה עד שהם הגיעו לפתק הראשון. כן, לא, הם הלכו חצי שעה ומצאו 2 פתקים. תראי, גדר. לא, אנחנו עוד לא הלכנו חצי שעה. עץ. איזה קשה! זה כזה מצחיק שלו, כן. לא, אבל תשמרי את זה, אף פעם ככה. חוץ מזה. אני אעשה פשוט שזה יהיה פרטי. שרק אני אוכל לראות את זה. בעצם יש לך חשבון, אני רוצה שגם את תוכלי לראות את זה. ייי! מקובלת, את יכולה לראות סרטון שלי. יש שם פתק על העץ. עץ עם פתק, איי! יש! תפסיקי. זה רק אני ראיתי. שקי. בואי נראה מה רשום. זה כל הפואנטה בפתק. שלא יאכל אותנו. משהו? כן, נכון, הוא באמת לא יכול לרוץ. בגלל האידיוט שגרם לו רק ללכת. אוקיי, מה זה הרעש הזה? למה יש רעש? די! למה יש רעש? אני לא יודעת. אני לא רוצה רעש. יש לי הרגשה שאנחנו יכולות לראות את זה. כן, גם לי. תלכי כבר! אני הולכת! אל תסתכלי אחורה. למה? אולי הוא יהיה שם? מה זה? משאית. אוי, הנה משאית. את רואה, אם לא הייתי מסתכלת אחורה מה היה קורה, לא היינו רואות את המשאית. אל תשימי על היד. תמיד את הפה, אני בלחץ. תשימי את היד. מי מוכר אותנו? אין על המשאית כלום, טוב. אף פעם אין. למה שיהיה פתק על משאית? מי מדביק פתק על משאית? מי שהדביק את הפתק בפעם הקודמת. תנשמי, זה אני. תראי. אל תסתכלי למטה. למה? הוא לא בא מהאדמה. אבל תסתכלי על המשאית, את זונה. את רואה שאין כלום על המשאית. אבל את לא נתת לי לראות את המשאית. רגע, אין כלום על המשאית. אוקיי, תמשיכי ללכת, הוא יבוא. אין אפילו גלגל על זה. למה? לא, יש שם משהו. זה לא פתק, זה סתם. תמשיכי ללכת! נראה שראיתי אותו. מתנו. אוקיי, יצאנו מזה, אומייגאד! מפגר! אומייגאד! אוקיי, זה משעשע. אומייגאד! אני כל כך מבינה למה הם צרחו! פאק! אל תסתכלי אחורה! אני לא הסתכלתי אחורה, הסתכלתי על העץ. אל תסתכלי על עצים. אוקיי.
יש פה רק איתי, על מה את רוצה שאני אסתכל? על מה את רוצה שאני אני אסתכל? לא יודעת, סתמי! די, למה יש פה כל כך הרבה עצים? אוקיי, גם מזה יצאנו, גם איפה אנחנו? מדנו? נראה לי שכן. אוקיי, מדנו. אוקיי. שנעשה את זה שוב. לא. אוקיי. למה זה היה מצחיק? זה היה מצחיק, בואי נעשה את זה שוב. אומייגאד. אומייגאד! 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 זה היה אחד הדברים היותר משעשעים שעשינו וואו. עד היום. וואו, תשמעי את הסרטון הזה כל כך!